כבוד נשיא מדינת ישראל, יצחק הרצוג ורעייתו מיכל, מאוד מרגש שהגעתם לכאן מירושלים, להיות כאן איתנו במקום המדהים הזה. חבר המועצה הפדרלית של שוויץ, השר לחינוך, כלכלה ומחקר, גי פרמלה. נשיא קנטון באזל, ביאט יאניס, אני מודה לך על הסיוע המדהים שעזרת לנו בהרמת האירוע החשוב הזה. שר התפוצות של מדינת ישראל נחמן שי, נשיא הקהילות היהודיות בשוויץ, ה-GIS, רלף לוין, אני מבקש גם לך להביע תודה רבה ולקהילה על העזרה המרבית בהרמת האירוע החשוב הזה. משלחת חברי הכנסת מישראל, משלחת ראשי הערים מישראל, שגרירת ישראל בשוויץ, יפעת רשף, תודה לך ולצוות השגרירות על העזרה, התמיכה והליווי. יושב ראש קרן קיימת לישראל אברהם דובדבני, יושב ראש הנהלת הסוכנות היהודית אלוף דורון אלמוג. דורון, אני מאחל לך הצלחה רבה בתפקיד החשוב שאתה נכנסת אליו. יושב ראש חבר הנאמנים של הסוכנות היהודית, חברי הטוב מרק וילף. יושב ראש העולמי של קרן היסוד סם גרונוולד. יושבת ראש הוועד הפועל הציוני הגברת אלנה גלזר. סגן וממלא מקום יושב ראש ההסתדרות הציונית העולמית יזהר אס. סגני היושב ראש גאל גרינוולד וטובה דורפמן. חברות וחבריי להנהלה של ההסתדרות הציונית העולמית, חברות וחברי ועד הפועל הציוני, מנהיגים, יזמים, תורמים, פילנטרופים, ציונים. לא להיבהל, לקראת סיום הערב, אני תוהה, מה חשבו צירי הקונגרס בדרך הביתה? אחרי שהקונגרס הראשון הסתיים, אחרי שקבעו האורות באולם המפואר הזה, אחרי שקדו קידה אחרונה בפני הרצל, אחרי שנכנסו לכרכרה שהובילה אותם הביתה, האם הם ידעו, האם הם הבינו שכעת השתתפו באחד האירועים החשובים ביותר בתולדות העם היהודי? האם דמיינו מה מפואר יהיה העץ שזה עתה ניטע בבאזל, העץ שהצמיח את מדינת ישראל? לו רק היה ניתן, הייתי לוקח אותם איתי לסיור קצר בארץ ישראל של שנת 2022. הייתי עושה להם ספוילר לסרט הציוני שהם החלו לכתוב. הייתי לוקח אותם לירושלים, נוגע איתם באבני הכותל המערבי, שומע איתם את קולות התפילה העולים ממאות בתי הכנסת הפזורים בעיר, ופוגש איתם את המדענים באוניברסיטה העברית. היינו נוסעים לקיבוצים המוריקים בגליל וליישובי השומרון המתחדשים על נחלת האבות. היינו גם צופים על גורדי השחקים של תל אביב ומטיילים בין יישובי הערבה המפריחים את שממת המדבר. היינו מסיירים ברחובות העומים שקרויים על שמם, נורדו, וולפסון, הרצל, ומראה להם איך הם נחרטו בנצח של עמם. הם לא היו מאמינים למראה עיניהם. אבל אדם אחד עם זקן שחור אבות ומגבעת היה פונה אליי בסוף הסיור ונוזף. איש צעיר,
סיימנו, כי יש עוד המון עבודה לעשות. הרעיון הציוני צועד קדימה. כן, עוד בטרם נולד הרעיון, לקונגרס כתב הרצל, הרעיון צועד קדימה. והוא מתקדם במידה מפתיעה. אני מאמין שנקבל את ארץ ישראל. כך כתב. חברים יקרים, לפני 125 שנה, יום אחד לפני הקונגרס הציוני הראשון, עלה הרצל לתורה לא הרחק מכאן, בבית הכנסת הגדול של בזל. הלכתי בשבת שלפני הקונגרס אל בית הכנסת. כך כתב ביומנו. ראש הקהילה קרא לי לעלות לתורה. הייתי נרגש יותר מאשר בכל ימי הקונגרס. המילים המעטות של הברכה העברית חנקו את גרוני יותר מאשר נאום הפתיחה ונאום הנעילה. כך כתב הרצל אז. ואני, יעקב חגואל מנתניה, בשבת האחרונה חוויתי את אחת החוויות המרגשות ביותר בחיי שלי. בבית הכנסת בישראל, כחלק משושלת אדירה של אמונה, תרבות ומסורת, הוכנס בבריתו של אברהם אבינו דוד, נכדי הראשון. כשאני נתבקשתי לעלות לתורה, אחזה בי צמרמורת. הקשבתי ברוב קשב לפרשה על החלום הנצחי, על ארץ ישראל ועל הציווי להגשים אותו. כי אתם עוברים את הירדן לבוא לרשת את הארץ אשר אדוני אלוהיכם נותן לכם. וירשתם אותה וישבתם בה. זה הפסוק שהרצל שמע 24 שעות לפני, שהכריז כאן על התוכנית המודרנית לעבור את הירדן ולחזור הביתה לארץ ישראל. זה הפסוק שמעדד 4,000 שנות היסטוריה יהודית של כמיהה ואמונה. זה אחד הפסוקים, חשבתי, שלאורם בעזרת השם יגדל הנכד הראשון שלי. גם הוא יהיה חוליה נוספת בהגשמת החזון של הרצל. הרעיון צועד קדימה. משלושה מעיינות עמוקים שאב הרצל את הביטחון שהרעיון צועד קדימה. אחדות ישראל, נצח ישראל והאמונה כי יש סוף לשנאת ישראל. עבור הרצל, אחדות ישראל הייתה תנאי הכרחי להצלחת הרעיון הציוני, כמו שאמר נשיא המדינה. בספרו מדינת היהודים הוא כתב במפורש, בצאתנו ממצרים שנית, לא נשכח את צירי הבשר. בכל אגודה מקומית יכול כל אחד לשוב ולמצוא את הרגליו הקטנים, אך הם יהיו טובים ויפים ונעימים יותר. הרצל טען שאחדות היא שילוב של כל המסורות האלו בהוויה הלאומית. ועדיין היום לכל קהילה, לכל שבט מבני עמנו, יש גם את הצ'ונט, את החמין, את הסחנה. חברים, אחדות, אך לא אחידות. זה ערך מרכזי שגם אנחנו צריכים לדגול בו. בתקופת הקונגרס, את חלק
ממכתביו הרצל חתם בביטוי "אני מלא תקווה". מה יכול היה להביא לתקווה הזו בעידן של ייאוש? נצח ישראל, שרידותו הפיזית של עם ישראל, שמירת הזהות והמסורת, החוכמה היהודית והכמיהה לשוב למולדת. 125 שנה אחרי הקונגרס ושרשרת הפז הנצחית שלא נותקה מאז מעמד הר סיני מתקיימת על ידי התנועה שהקים כאן במקום הזה חוזה המדינה, ועוד היד נטויה. כיצד? למשל על ידי חיזוק השפה העברית. בכל יום אלפי אולפני עברית מונגשים לקהילה היהודית בתפוצות. מאות מורים שליחים בכל רחבי תבל שוקדים על כך שנצח ישראל ונצח השפה העברית לא יישקר. המעיין השלישי והאחרון שנטע בהרצל את תקוותו העזה הייתה האמונה כי שנאת ישראל, האנטישמיות, היא בת חלוף. לצערי הרב, במאה ה-20 טפחה על פני אמונתו. גם היום אנחנו מתמודדים יום יום, גם היום בפריז נרצח יהודי, עם האנטישמיות. בתקופה האחרונה בצורה הולכת וגוברת. גם במסע הזה אנחנו צועדים בעקבות מורשת הרצל. גבירותיי ורבותיי, קהל נכבד, אתם נושא הלפיד שהדליקו כאן צעירי הקונגרס הציוני הראשון. אבל לא הגענו לכאן רק כדי להתמלא בנוסטלגיה, ממש לא. הגענו הנה כדי לשאוב שוב מאותם מעיינות עמוקים של תקווה, של אמונה ושל אחדות. אלה הם המעיינות שמילאו את הרעיון הציוני בדלק, אבל לפנינו עוד אתגרים משמעותיים מאוד מאוד מאוד. חלק מהמטרות שלנו עוד לא הושגו. כל כך הרבה זמן אחרי התפרצות הר הגעש הציוני, במקום הזה עדיין רוב יהודי העולם חיים מחוץ למולדת ישראל. כמי שעומד היום בראש התנועה הציונית, אני מודה בפניך, הרצל. בנינו מדינה לתפארת על יסודות החזון שלך. אנחנו צועדים בדרך הארוכה אל חברת המופת בעזרת השם, להיות אור לגויים. אבל את קיבוץ הגלויות עוד לא השלמנו. רוב היהודים עדיין לא בישראל. הרעיון הציוני צועד קדימה, ואני מתחייב כאן, בבאזל, במקום שבו כונס הקונגרס הציוני, כי בעוד עשור מהיום, בעזרת השם, רוב יהודי העולם יחיו במדינת ישראל. אני מלא תקווה, מלא גאווה ומלא אהבה לעם הנצח. עם ישראל חי. תודה רבה.